רום פגש את משי. כתבה ריקי זקן. כשרום פגש את משי, הם המריאו יחד בענן דמיון משותף. משי אפה, רום אף. והנה חד קרן שמשי המציאה, בא והופיע. הביא מעט שלג סביבו, ומשי התקרבה ללטף את גבו. רום בינתיים גלגל כדורי שלג, אחת ושתיים, בשתי ידיים. ורום המציא אריה עם כנפיים, השלג נמס בעצלתיים, נותרה רק קצפת לבנה, טריה. כשרום פגש את משי, הוא רחב על אריה עם כנפיים, ומשי רחבה על חד קרן. הם ליקקו קצפת מתוקה, בין האצבעות טיפסו על סולמות, והמציאו בעולם עוד מספר ארצות. כמו ארץ תות בננה וארץ אשתיות. ומארץ אל ארץ הם מגיעים תוך דקה, ובכל הארצות מלקקים עוד קצפת מתוקה. כשרום פגש את משי, המציאו להם חד קרן ואריה עם כנפיים, את ארץ הארסלים עם שירת העלים. וכאשר רום ומשי זקוקים למנוחה, אז שם בנחת חד קרן ואריה עם כנפיים אומרים: כעת עוצמים עיניים, בארסל מתנדנדים, נומינום נומינים, נרדמים הקטנטנים. ילדה פרפר. כתבה ריקי זקן. זהו שיר קצר לילדת הפרפר. יש לה כנפיים כמעט מגיל שנתיים, והיא פרפר, היא אומרת, יום אחד אעוף לשמיים. והיא צוחקת, גם כאן טוב לעוף בינתיים. יום יום בעצלתיים אני מביט בה, והיא עפה, אין כמותה, יפה. אנו מספרים סיפורים על פרפרים, היא מקשיבה בקשב רב עם כנפיה על הגב. הדרך מלאה כוכבים זוהרים, זוהרת ילדה נהירה בדרכים. מגלה עוד כוכב, דורכת על אבן, סוללת דרך באבני חן ורוב פנינים. וכאשר יגיע היום ועל עולם פרפרים, תרצי לשמוע עוד. לבשי רק עוד פעם את כנפי הפרפר שלך
המיוחדות. לבשי את כנפי הפרפר, גלי כיצד הוא שר. רפרפי בכנפייך, בחדר הקט, ובשקט הביט בך, ובאורך שגדל. הרדמי ילדונת, כתבה ריקי זקן. הרדמי כעת, ילדונת, מחר תצמח כאן עוד שיבולת. וליד שיבולת, פרח יחייך. ותניחי הפרח בשערך. הרדמי כעת, ילדונת, כי ירח וכוכב הגיעו. שיר לילה טוב לך ישירו. הרדמי כעת, ילדונת, שיר לאימא, כתבה ריקי זקן. עם ניסים בעולם יש אימי היקרה, מעטים את הרבים מנצחים בגבורה. כוכבים כך יודעים מן הסתם שזהו לילה, והשמש בבוקר עולה לה. עם אותות יש ומופתים אמי היקרה, וניסים כאן קוראים יום יום בלי מילים. ניסים מתרחשים, אור עולה ממרחקים, את החושך שוכחים. ואיך את החושך מגרשים? יש ניסים בעולם, אומרת אמי. עם ניסים בעולם יש אמי היקרה, אז יצרינה את הזמן שלא יחלוף במהרה. אהבה עם מחשבה טובה, כתבה ריקי זקן. אני אוהב אותך מפריז עד ירושלים, ואני אוהבת אותך כפליים. אני אוהבת אותך עד הכוכבים, עד השמיים. ואני אוהב אותך, ואני שמח. אני אוהב אותך עד הירח. ואני אוהבת אותך לנצח. אהבה היא מחשבה טובה. אהבה בין ידידים היא מיוחדת. אהבה בין ידידים, אהבה ולא אחרת. אהבה
עם מחשבה טובה ונהדרת.